מה שהשביעי לעשירי עשה, עם כל הכבוד ליושב לימיני שהוא עושה דברים גדולים בעם ישראל ולא מעט זמן, עד 120, הרב אברהם סבת, אני שומע עליו כל יום, כל יום אני שומע עליו איזה דברים, אנשים מחוץ לארץ, בארץ, בכל מקום שאני עכשיו הייתי בנהריה, אנשים באים אליי, אומרים לי, מתי גם הרב אברהם יבוא? כל מקום, שמו הולך לפניו, איש, האיש הזה שיושב לימיני, עזב הכל מהכל. הייתי במקום שהוא היה מפקד, היה משרת בקבע, בנבטים, כיבוי אש. אתה רואה אדם, אתה נכנס לצבא, זה לא בסיס, זה עיר, חיל האוויר, נבט, כן? אתה נכנס לשם, אתה, על הקיר יש את התמונה שלו. יום אחד עמדנו אני והוא, זה היה מחוץ, זה היה באור יהודה, הילד השחר 18, ליד המסעדה של יוסי. הוא אמר לי, הרב, אני בדילמה. או שאני נשאר שם, או שאני עוזב את הכל ואני קופץ למים למען הקדוש ברוך הוא. אני חוזר בתשובה, חזרתי בתשובה, אני עושה דברים, אני עם השם, אבל זה המקום עבודה שלי והפרנסה שלי. או שאני שם, או שאני עוזב את הכל ואני רק של השם ואני לא יודע איך אני אתקיים. אמרתי לו, רבי אברהם צדיק שלי, אתה נולדת להיות תלמיד חכם, נולדת להיות מזכה רבים, נולדת להיות מישהו שעושה רק נחת להשם. אתה יכול לכבות שריפות יותר מאשר אתה מכבה שריפות בצבא. יש אנשים מכבים שריפה, אבל הבית נשאר שרוף. אתה יכול לכבות שריפות לאנשים, והבית שלהם יהיה טהור, לבן, נקי ומחודש. וואלה, והוא קפץ למים. עזב את הכל. בלי שום ביטחון, איך אני אכיל את הילדים, איך יהיה לי פעם כלום. אני הולך עם השם יתברך. אני הולך 100% שלו, קופץ למים. מסירות נפש, נחשון בן עמי נדב, אומרת הגמרא, זכה למה שלא זכו גדולים בישראל. למה? קפץ למים. הקדוש ברוך הוא ממשיל את עם ישראל ליונה, לנאמנים, שגם שטסים לאנשהו תמיד חוזרים. גם שלמידי פעם עוזבים, תמיד מסתכלים איפה אבא שבשמיים. אני יכול להגיד לך שזה שיושב לימיני, זה היונה שלי, בקדושה, בזיכוי הרבים. זה הרב אברהם סבת, זה הטבע שלו כזה, נאמן. עם ישראל בטבע שלו נאמנים. אתה יודע מה זה נאמן? נאמן זה לא אחד שעוזב שקשה.